מה חשוון, מה חשוון, מה חשוון, מה חשוון, אחרי כיפור ראש השנה, שמחת תורה שמיני עצרת, זה הזמן למה חשוון, חודש ריק, איזה מפנק, אין בכלל חגים, אז המירוס לא חונק במה חשוון, מה חשוון, חודש איכותי, לא פוגש את חמותי במה חשוון, מה חשוון, הולכים לעבודה, חוזרים מהעבודה, קמים למחרת ושוב הולכים לעבודה במה חשוון, מה חשוון, משכורת מלאה בלי מצוות של זמן גרמה, כל שבוע זה נחמד, יש רק יום שישי אחד, אין סיבה להתפטר, אז אני פחות שמן במה חשוון, מה חשוון.